שלום, קוראים לי רותי טרכטנברוט ואני בוגרת של המכללה האקדמית אחווה. למדתי תואר ראשון במדעי התנהגות ולשמחתי לפני שבוע וחצי התבשרתי שאני יכולה להמשיך בלימודיי בתואר שני בפסיכולוגיה קלינית. לאלו מכם שלא יודעים, פסיכולוגיה קלינית זה תחום שבו בעצם מטפלים באנשים, תחום עם המון אחריות, תחום שהוא בעיניי מרתק שבעצם התאהבתי בו במהלך התואר הראשון. כשנכנסתי לתואר ראשון לא ידעתי בדיוק מה אני רוצה ללמוד בהמשך, אבל המכללה הכווינה אותי ועזרה לי להבין, וככה שבעצם היא הציגה לי המון תחומים בפסיכולוגיה ויכולתי לגלות בדיוק מה אני אוהבת. הרגשתי שאחווה אפשרה לי לממש את הפוטנציאל שלי ובאמת להצליח במקצוע, והיא גם עזרה לי לרכוש כלים שבעצם עזרו לי בקבלה לתואר שני. בעצם בקבלה הזאת מאות אנשים רוצים להתקבל, ממיטב המכללות והאוניברסיטאות בארץ, ואני הצלחתי לעבור את כל השלבים. במובן הזה אני מאוד גאה בעצמי, וגם במכללה שאני מרגישה שאני מייצגת אותה באיזשהו מובן. המכללה גם מאוד תרמה לי בפן המקצועי, היא מאוד חיזקה את הידע שלי בסטטיסטיקה, גם בכך שהיא אפשרה לי ללמד סטודנטים אחרים. אני בעצם עובדת במרכז לסיוע הסטודנט, וכך אני יכולה גם להעניק לסטודנטים אחרים וגם לטפח את הידע שלי. אני מקווה שאני אוכל להמשיך ולעסוק במה שאני אוהבת ולהצליח. המסלול לימודים של מדעי התנהגות ומכללת אחווה בעצם היווה עבורי קרקע פוריה בשביל להתקבל ללימודי תואר שני, ובעצם גם לעסוק בעשייה מחקרית וגם כמובן בטיפול, שזו הייתה המטרה עבורי. אני רק עכשיו מתחילה בעצם, ואני מקווה שאני אוכל להצליח ולהיות פסיכולוגית טובה וראויה.